עכשיו, אני הבנתי שאתה עובד גם במודל מאוד מאוד מעניין של לא חסכת, לא שילמת. מאיפה בכלל נולד הרעיון הזה? איך הגעת לזה? אז הרעיון הזה נולד בעצם, אנחנו ישראלים, בסדר? בסוף אתה בא למישהו, אתה אומר לו, אני יכול לייצר לך טה-טה-טה-טה, אומר לך, לא מאמין, לא מאמין, לא מאמין. אז אני בשביל לשבור את הסקפטיות, וגם בוא, 15 שנה אני עושה את זה, אז יש לי את היכולת להבין ולנתח ולדעת, אני מצליח בממוצע בין 15 ל-20%, אולי אפילו קצת יותר. וואו. לייצר תוצאות ללקוחות. אם אין מה לעשות אצל הלקוח, אני מהר מאוד יבין, ואני אגיד לו שהוא נמצא במקום טוב, אבל אני מהר מאוד מבין מה הסיטואציה של הלקוח, ולכן אין לי בעיה לעבוד במודל הזה של לא חסכנו, לא גבינו. בסוף, אתה יודע, זה מצחיק, כי באים הלקוחות ואומרים לי, תקשיב, הייתה לי הוצאה מתוכננת השנה של, לא יודע מה, 1,000,000 שקל, או 100,000 שקל בחודש, כן, זה תלוי בסדר גודל של הלקוח. ועכשיו יש לי 50,000 שקל, או 80,000 שקל, או 700,000 שקל, בסדר? אומר, מתוך הכסף שחסכנו, התחלקנו בחיסכון בצורה כזו או אחרת, כן? זה תלוי סדר גודל של לקוח. אבל התחלקנו בחיסכון, זה כאילו הספקים ממנו את התהליך איתך. כאילו באת, עשית לי סדר, ואז הספקים ממנו את התהליך, והכל טוב, ואני במודל רזה יותר, ואני נהנה מהחיסכון גם מעבר לשנה הראשונה, ואני יודע בדיוק על מה אני משלם, וכאילו זה ווין ווין לכולם. לא, הוא בכל מקרה משלם פחות. לא משנה איך תסובב את זה. הוא בכל מקרה משלם פחות. בכל מקרה מקטין את שורת ההוצאות שלו, בסדר, לא את שורת הרווח, הוא מקטין את שורת ההוצאות שלו, משלם פחות, גם אחרי שהוא משלם לי, הוא משלם פחות. בסדר? אוקיי. אז כאילו זה ווין ווין לכולם, אין פה...